מתאפרת יפה ויוצאת לשדה ביום שמש יפה. בלילות מזמינה מישהו אצלה, מגלה אותה. הוא איבד אמונה בזוגיות בריאה, זכוכיות על הרצפה, יש דם על הקירות, הוא רק רוצה לבדוק אם הוא מרגיש קצת פחות. עד מתי זה יכאב לך? עד מתי זה יכאב לך? עד מתי זה יכאב לך? עד מתי